סורוצקי 37 דווח על שריפה בחניון. ואני חוזר שסורוצקי 37 דווח על שריפה בחנייה. בסורוצקי ככל הנראה יש לחודים, מי שמגיע למקום שידבר. בנוסף, קיבלנו קריאה על גברת שנמצאת עכשיו בבית, שנפגעה מחלון, שנפל עליה בקומה העליונה. קיבלת? קיבלתי, אנחנו מנסים להגיע אליה. תשאל אותה ב-33ב', יש שם גם כן שתי כניסות. א' או ב' בתוך ב'. אני אנסה להשיג אותה. זו קומה... מוישי, כמה כוננים יש לנו במקום? כרגע מאוד קשה לרכז את הכוננים, בגלל שזה רב זירתי. הכוננים מתרכזים בחלקם על מנחם משיב בכניסה לסורוצקין, ליד הנתן. הצוות הנוסף ברחוב סורוצקין 31 למעלה, ליד הלבן, עד כאן. קיבלתי שחילקת אותם לשתיים, מעולה. הגיע לשם נתן נוסף מוחמד פוואק הפרמדיק שם, שהוא ירכז אותם שם. תחבור לאופנהיימר, הגיע אליו עכשיו עוד לבן ללא צוות. תבצעו הערכה תכניס לי בבקשה לבן נוסף מרחוב סורוצקין 9, מאחורי הבניינים שיגיע לצד השני של המפלסים. סורוצקין 9, הוא יורד את הירידה מאחורי הבניינים, מגיע עד לכניסה לבניין. והכל שם פתוח, זה בטוח שאני יכול להכניס לשם לבן, לא עדיף מנחם אישי מאחורה? חיובי, עד לבניין הוא מגיע, הוא לא נכנס לבניין, עד לבניין הוא מגיע לשם. קיבלתי, תודה. מוישה דובי צמרת, אני בדרך, איפה אתה צריך אותי? תגיע בבקשה בסורוצקין 31 ליד הלבן. קיבלתי. מוישה לודמיר, אתה שומע אותי? שומע כל מילה. שומע את מי? 184, אנחנו ניסינו ללכת לצורה מכיוון החנייה, אין שם כניסה, שם יש ממש אש, אנחנו מנסים להגיע אליה מלמעלה. קיבלת? קיבלתי. טוב, תנסה להגיע דרך המפלסים, כיוון שלפי דברי המוקד מדובר פה בקומה -2, כך שהכניסה היא מפה. הכניסה משם, אבל האש שם ממש משתוללת, אז אנחנו צריכים ננסה להגיע דרך המפלסים. ירושלים, לודמיר. ב-31ב' דווח על משפחה עם 5 נפשות, סך הכל 7 נפשות, הורים ב5 ילדים קטנים בקומה שלישית שנמצאים בתוך מרפסת סגורה, לא יכולים לצאת. ה-1129 נמצא ממש לידם, אבל אין לו שום גישה כרגע. הוא כרגע לא יכול להגיע, 1129 לידם. שילו, שימו לב, תהיו בכוננות. בסדר, ואני מבקש שמי שלא צריך להיות שם באזור, יש שם קולות פיצוץ, עדיף שיתרחקו מהמקום. זה לא קולות פיצוץ, זה פשוט קולות שקאבה מפוצץ דלתות, זה הכל. זה לא קולות פיצוץ. קיבלתי. בכל אופן, אנחנו במקום ממתינים, אבל מעניין שאין בשני. כמה נפגעים מתוך הבניין, כבר נעדכן. מוישי, פה למעלה אין לי כלום, אתה רוצה שאני אחזור אליכם למטה? סורוצקין 25, יש בחור שקפץ מהבניין, מקומה ראשונה. תראה אם אתה יכול לשלוח שם הצוות שייתן מענה ראשוני, תכף נראה מאיפה יצא לבן. רובי, תחזור שוב פעם על זה? סורוצקין 25, יש שם אדון שקפץ מקומה ראשונה. ככל הנראה חבלת חזה מוגדר כמקרה לבן דחוף. יש לך שם את הלבן שנמצא למעלה על סורוצקין 31, שלדעתי אתה יכול לשחרר אותו לשם, כי יש שם עוד לבן. 1190. לודמיר משילה הלוי, אמבולנס 1090. 1190. אני נמצא עם נערה בת 14, עם איזשהו רקע של ריאה, נמצאת איתי באמבולנס. אני הבנתי שאני מתחיל לפנות, תעדכן אותי אם לפנות או לחכות. זה מוקד ירושלים יעדכן אותך. בכל מקרה, מידה ואתה מתפנה מפה, שיגיע מיד לבן נוסף לשם, כי זה נקודה קריטית. בהחלט. שילה, ההורים יודעים שהיא מתפנה? האם הייתי? קיבלתי. מצב קל? חיובי, קל, קוצר קל. נשים לכיוון הר הצופים. מה אתה מפנה שלו? אני מפנה נערה עם רקע ריאתי, אחרי שיחה עם הבית חולים, מפנה מטופלת אחת להר הצופים. נסיעה טובה. קובי, על 25 אני חושב שעדיף להגיע מהוואדי. אם הוא קופץ לקומה ראשונה, זה קופץ לכיוון הוואדי. חברים שנמצאים פה למטה בסורוצקין 29. מי נמצא פה בסורוצקין 29? זלמנוב, אתה סורוצקין 29? הבעל או האמא לחילופין
מחפשים אחד מבני המשפחה. תכף אני אדע בדיוק כמה וגילאים. קיבלתי, קח שמות של משפחה ולודמיר תהיה בהאזנה לגבי זה. אני בהאזנה איתכם כל הזמן. בגדול, כמעט כל הבניינים זוכו, לדברי המשטרה כמעט כל הבניינים זוכו, למעט בניין אחד. יש כן מספר משפחות שנמצאות במרפסות, שהם עדיין לא יצאו, כרגע ללא נפגעים, נגיע אליהם בהמשך. נכון לעכשיו יש עוד ילד אחד עם שאיפות עשן, מטופל על ידי פואקה, יפונה בעוד מספר דקות על ידי הלבן. תוציא לנו בבקשה לבן נוסף לכיוון החבירה של 1190, הנקודה של 1190. אין לי לבן. אם אתה יכול לשלוח לי נהג שיבוא לפה ויקח לבן בשביל, זה מה שיש לי. אתה רוצה שאני אעלה לבן מבית שמש לבוא לירושלים? אני אשמח, אין לי שום בעיה. חבר'ה, מי נמצא פה שיכול כרגע להגיע לתחנה, להביא לנו לבן? אני יכול מבית שמש לירושלים תוך 20 דקות. כנראה מאחורי 35, 33 בוואדי, יש אנשים במרפסות, קאבה על זה. קיבלת? קיבלתי. כמה אנשים אתם רואים כרגע במרפסות? אני רואה פה משלוש מרפסות אנשים. אם אתה ליד קצין קאבה, תעדכן מי אותי. שדיווח ל-33, אתה נמצא לידה? אנחנו נמצאים למטה, אני נמצא למטה בבניין בכל מקרה. תעדכן אותי. מוישה, שומע? שומע, מוציאים אליכם כרגע כמה צוותות. דבר. אז אנחנו עולים לכיוון סורוצקין, מהרחבה לכיוון סורוצקין במדרגות. 37, סורוצקין 37א, אנחנו על המדרגות. 993 איתנו. אם אתה רוצה, יש לי פה עוד לבנים. תגיד לי מה אתה רוצה. קובי, אתה שומע אותי? דובי שומע. אני צריך לפחות צוות לבן פה, קראו לי ל-27 בתוך בית, יש פה כמה אנשים שלא מרגישים טוב משאיפות עשן, בתוך סורוצקין 27, קומה שנייה. אנחנו ננסה להוציא לך את ה-993. אני משכפל ויזה ומשגר לכם לבן. דובי, שומע? מצאת? הנה מוישה, אני פה לידך. אני פה ליד 31 למעלה, יחד עם גרייפר ושמואל וייס. כרגע קאבה אומרים שאין שום אפשרות להיכנס באמת לבניינים. ידוע. מוישה שומע? שומע. מוישה לודמיר שומע? שומע. אני נמצא פה ליד הישיבה שצמודה ל-37. יש שם ריכוז של מספר דיירים, חלקם עם קביעות קלות וכולי. יש פה איזה צוות שיכול להיכנס? תוריד אותם בבקשה לכניסה לנחם ישיב, יש שם לבן, תוריד את כל הנפגעים לשם. זהו, שפוואקו הפרמדיק נמצא פה בתוך הנתן. זה לנו בדרך שומע? לתחנה לפתוח לבן. המקרה שהתקבל אצלכם הוא היה ב-35 או ב-33? 33 ב'. טוב, אז ל-33 עדיין אין לנו אפשרות גישה, הכל... האש עדיין פעילה. שילה הלוי, אני נמצא מתחת לבניינים, מתחת לאש, לאן להתמקם? מי שאל מה? שילה הלוי ואני נמצאים באמבולנס 1190, אנחנו ממש ליד האש מאחורה. מעולה, אתם נשארים שם, לא מתקרבים, עם פנים לכיוון בריחה כמובן. תעדכנו אם יש נפגעים לידכם, כי האש עדיין משתוללת שם. כן, אנחנו רואים, אנחנו... חברת לאופנהיימר? אופנהיימר כרגע נמצא ביחד עם הכיבוי פה מעליי, הוא נמצא פה לידי. מעולה. הוא נמצא ביחד עם המפקד קאבה במשטרה. תחבור אליהם, תעדכן. נכון לרגע זה הוציאו לנו ילד כרגע שאיפות עשן, צוות האט"ן מטפל בו. האט"ן 146 מטפל בו? עקיבא פולק אצלו. קיבלתי. זה הילד שנשכח לבד בבית? אנחנו נמצאים פה עם ילד שכרגע הוא בלי ההורים שלו, ואנחנו בודקים את הנושא הזה. אם הוא בן 4, האמא שלו נמצאת בבית כנסת של סורוצקין 43. קיבלנו. יש לך מצב לבדוק שם משפחה? המשפחת שמללת, תחבור עם השוטרת, תלך יחד עם השוטרת. תודה. דובי, אנחנו בטוחים שזה הילד שנשאר לבד בבית? כנראה אני הולך לחפש את האמא. קיבלתי משפחה. היא נמצאת ב-43, בתוך הבית כנסת. ידוע לנו מספר נפגעים מטופלים כרגע על ידי כוחותינו? נכון לרגע זה הוציאו אלינו עוד זוג הורים עם 2 ילדים, ככל הנראה לא נפגעים,
כיוון שהם היו במרפסת כל הזמן. קיבלתי רפרוף קל. קל מאוד, דובי כרגע איתם. מוישי, תוודא שזה לא האמא של הילד שאיתנו. תראי, זה זוג הורים חוצניקים, כרגע דובי איתם, זה לא הם. הם יצאו עם עוד 2 תינוקות. אוקיי, קיבלנו, אנחנו מנסים להתקדם לכיוון 43 עם הילד. טוב, חבל שלא הייתם פה למעלה, היה לכם פה לבן ממש לידכם. לא, אנחנו לא צריכים טיפול, אנחנו צריכים פשוט למצוא את האמא, האבא של הילד הזה, זה הכל. עדיין היפותרמיה זה לא נחמד. טוב, המשפחה שיצאה כרגע היו כל הזמן על הגג, נראים חיוניים, הפניתי אותם לשבת בישיבה ב-43. קיבלתי ששם זה נקודת האיסוף נפגעים. מי נמצא שם בסורוצקין 43? כרגע וייס, שמידל וייס ניגש לשם, הוא אמור להיות שם. לא מצאתי את האמא, עדיין צריך לחפש את האמא. האמא עזבה את הבית כנסת, הלכה לחפש כנראה את הילד. טוב, אני חושב שפשוט ניקח מגפון מאחד הנתנים, נכריז וננסה להשיג משהו. דובי, עליך. לודמיר, יש דרך כלשהי שאפשר להגיד לי מספר נפגעים שטופלו, מטופלים על ידינו כרגע? נכון לעכשיו יש רק את הילד הזה ביחד עם שמילי לווייס, שרק הוא מטופל. אין מעבר לכך עוד נפגעים נכון לעכשיו. היו עוד נפגעים שטופלו לפני זה עם כוויות קלות, שדובי ידכן אותך על זה. אז לא קיבלתי מספר. דובי, בכמה נפגעים טיפלנו? דובי, הם אומרים שהאבא שהסתובב פה יחף, זה כנראה האבא. יש לך מושג איפה הוא נמצא כרגע? אוקיי, האבא איתי, האבא נמצא. תעדכן האם אנחנו יכולים לשחרר אותו בכלל בצוות הנפגעים שלנו. 184 המשך. הילד שהוציאו לנו, כרגע החזרנו אותו לאבא, מצאנו את האבא. דהיינו, לא, כרגע ללא נפגעים אצלכם? חיובי ללא נפגעים, הילד עם... מוישה, אני צריך שנייה אם יש צוות שיכול להגיע לבניין 43. ליד 43 יש לך שם גם נתן, גם לבן. מה שאתה צריך תוציא לשם. מה אתה צריך? בגדול אני צריך בינתיים לבן לבדוק שם אישה ו3 ילדים בקומה שעכשיו פינו את הבעל והתינוק. הם גם רוצים להיבדק, גם מרגישים חברים, יש נהגי אמבולנסים שנמצאים בזירה, נהגים בלבד, מתבקשים להגיע לתחנה לעלות לבנים לטובת פינוי נפגעים שמתחילים לטפטף כרגע. קובי שומע. ב-31 אנחנו נמצאים פה בוואדי, וקאבה עכשיו העלו מנוף. הם מוצאים פה אישה בהיריון, והצטרכו איזה נקודת חבירה, אולי תנסה לחשוב על משהו. אני מוציא אליך את הנתן, שנמצא שם בכניסה למנחם משיב. אני חושב שאנחנו יותר קרובים לסורוצקין 9 מלמטה, לא? זה נכון, אבל אין לך שם כלים כרגע. עדיף לי להוציא לך את הלבן, את הנתן שיציעו לכם רגלית. לודמיר, 1247 נמצא בשביל של הוואדי. מעולה, תוציאו אותם אליה. כן, גם כל השביל פה מלא, כאילו יש פה 2 כבאיות שחוסמות את הזה, לא יוכלו להגיע באמת עם כלי לפה, שיגיעו אולי רגלית. שומע. לודמיר שומע? שומע. תנסה לבדוק אם יש איזה קצין כיבוי שאפשר לשלוח איזה כבאי לחלץ מ-33 קומה, שיורידו אותה למטה, למה המנוף לא יגיע לשם. ננסה, אני כרגע פה עם אילן, ננסה להגיע לאיזשהו קצין כיבוי. אמרת 33? חיובי, לודמיר, זאת הילדה שנפל עליה זכוכית מהקומה העליונה. טוב, ננסה להגיע אליה. למרות שלהערכתי, יכול להיות שאתם פשוט יכולים לנסות להגיע אליה. נכון שקצת יש שם עשן, תנסו בכל זאת. כיבוי לא נותן לעבור. ננסה שוב. לא, אני צריך ללמד אותך איך זה עובד. ייתכן. הכבאים נמצאים בתוך הדירות. הדירות שעכשיו כרגע מתחילים לחלץ אנשים עם המנוף, יש כבאים בתוך הדירות. שישלחו כבאי אחד ל-33, שיורידו את הילדה הזאת למטה, נטפל בה. קונים בסורוצקין 27 קומה שנייה מוכר לכם שאיפת עשן? סורוצקין 27 קומה שנייה יש שם מספר נפגעים שסובלים משאיפת עשן. סורוצקין 43 יש שם גם כן קביעה. אמרת סורוצקין 43? סורוצקין 43 וסורוצקין 27 קומה שנייה יש שם שאיפת עשן. טוב, ב-43 יש שם את מוישה צנביות, לדעתי זה מקרה שהוא כבר מטפל בו. מוישה שומע? שומע. טוב, בדירה של 33 נכנס כרגע כבאי. אם אתה עדיין שם ברחבה, סביר להניח שהורידו אליך.
אני פה כרגע עם עתן וארבעה לבנים, מאחורה ליד המנוף. קיבלתי, אז אני אחזור לרחבה למעלה. חיובי. מוישי, אנחנו במקום, 11:90. צוות שערי צדק מ-11:90 חוזרים לתחנה, ותודה רבה לכולם. תודה רבה לכם, כל הכבוד. לילה טוב, בוקר טוב. אם אתם רוצים קפה, מים חמים, יש לכם מול בניין 37. תודה, תודה, יש גם בבית. ברוך השם, אתם עושים... לא שומע? משלוחים?